נטלי דדון, בבקשה. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני לא יכולה להסביר לכם כמה אני מתרגשת עכשיו. חיים שלי אתם, איזה יפים אתם, איזה יפים. תרימו לעצמכם שאתם כאן. לעמוד כאן היום ולהביט מעל הבמה הזאת עליכם, זו ארץ ישראל שלי, זו שאני כל כך אוהבת, זו שאני מחוברת אליה בנימי נפשי. אחיי ואחיותיי, הגענו לכאן היום מכל קצוות המדינה כדי לעמוד כתף אל כתף ולומר בקול גדול, עד כאן! מספיק! לא ניתן שקולנו לא יישמע, לא ניתן שקולותינו לא יספרו, לא ניתן שיבטלו את ערכינו, לא עוד. לא ייתכן מצב שבו מדינה דמוקרטית שהממשלה נבחרה על פי רוב ברור, המיעוט לא יקבל את תוצאות הבחירות, ובאופן אירוני עוד ינסה להטיף לנו על מהי דמוקרטיה. אנחנו כאן לא רק בשל הרפורמה, לא, זה כבר ממש לא הסיפור. אנחנו כאן לא רק בשל בג"ץ ומשילות. אנחנו כאן כדי לחזק ולבסס את העובדה שמדינת ישראל היא מדינת העם היהודי. לחזק ולבסס את ערכי היהדות שחיברה אותנו גם כשחיינו בכל קצוות תבל. ברצוני לקרוא לכם מספר מילים. מדינה יהודית, כן, מדינה יהודית! בארץ ישראל קם העם היהודי, בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בה חי חיי קוממיות ממלכתית, בה יצר נכסי תרבות לאומיים וכלל אנושיים והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחי. לאחר שהוגלה מארצו בכוח הזרוע, שמר לה אמונים בכל ארצות פזוריו, ולא חדר מתפילה ומתקווה לשוב לארצו ולחדש בתוכה את חירותו המדינית. זהו קטע הפותח את מגילת העצמאות. אז אם אתם נושאים את המגילה בגאון על כתפיכם, תנו לנו לחיות במדינת היהודים הרוחנית והיהודית. תזכרו שהדבר שייחד אותנו כל השנים בהם נאלצנו לחיות בגולה היה ספר הספרים. ולא, אני לא חייבת לשמור שבת כדי להיקרא יהודייה, ולא כל אחד כאן חופש כיפה, צדיק באמונתו יחיה. הפסיקו להפחיד ולזרוע אימה, שמא מחר תהפוך מדינת ישראל למדינת הלכה. רובנו המכריע רוצים לחיות אחד לצד האחר, השונה, חרדי לצד חילוני, ימני לצד שמאלני. תפסיקו את אימת הנשים המושפלות והקונוטציה המזעזעת לסדרה שבה מתעללים בנו. מי שחושב שאלו הן, מי שחושב שאלו הם בני היהדות, לא מכיר את הנשים הנביאות והלוויות עליהן נבנה עם ישראל, שעד היום אני לוקחת מהן את ההשראה לחיי. לא ניתן יד לדריסת עולם הערכים שלנו, ונעמוד איתן מול כל ניסיון לטשטש את הזהות היהודית. אנחנו כאן כדי לומר, עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. ומכאן אנחנו פונים לממשלה. לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. איזו עוצמה, איזה דבר אתם. מכאן אנחנו פונים לממשלה.
מכאן אנחנו פונים לממשלה ואומרים לנציגי הציבור הנבחרים, אתם נבחרי העם, והעם אמר את דברו בקלפיות. המשיכו במלאכה החשובה, כי לשם כך בחרנו בכם. המשיכו בהידברות. לעמוד כאן היום ולהביט מעל הבמה הזו עליכם, זו ארץ ישראל שלי. אני כל כך אוהבת אתכם. תודה שאתם כאן.